התעשייה הישראלית משוועת בשנים האחרונות לאנשי מקצוע מיומנים בתחומים הטכנולוגיים המתקדמים. אחד הגורמים לכך הוא הפיתוח המואץ של תעשיות ההייטק בארץ. אנו, במכללה הטכנולוגית רופין, קוראים את המפה ומציעים לסטודנטים מגוון מגמות טכנולוגיות בתחומים המבוקשים ביותר כיום בשוק העבודה. תוכניות הלימודים במגמות אלה מתעדכנות באופן שוטף ומותאמות לצרכים המשתנים של המשק והתעשייה. המכללה הטכנולוגית רופין נמצאת בקשר שוטף עם מגזרי התעשייה השונים, כדי ללמוד על החידושים בתחומים הטכנולוגיים וכדי להכשיר את ההנדסאים באמצעים החדישים ביותר בתחום. רופין נמצאת בחזית ההכשרה הטכנולוגית ונחשבת כאחת המכללות המובילות בישראל. אלקטרוניקה, סך הכל זה מקצוע בינלאומי, מקצוע שהוא למעשה הלב או הליבה של כל עולם הטכנולוגיה, ונגלה שאין כמעט תחום טכנולוגי שאלקטרוניקה לא עוסקת בו, אלא למעשה כל תחום טכנולוגי מתבסס ובנוי על עולם האלקטרוניקה. אני נוסע ברכב, אני רוצה להגיע למיקום מסוים, יש מוצר שנקרא GPS, לכאורה מוצר שימושי, מוצר בר קיימא, אבל מה זה GPS? זה איזשהו מוח אלקטרוני, איזשהו רכיב אלקטרוני, שיודע להכיל בתוכו תוכנה, שיודע להכיל בתוכו הרבה נתונים שמאוחסנים בצורה אלקטרונית, שיודע לתקשר עם לוויין שנמצא מחוץ לכדור הארץ, שיודע לשלוח אליו נתונים, יודע להעביר אליו נתונים, יודע לקבל ממנו נתונים ויודע לאבד אותם. אם נחשוב היום על פלאפון, פלאפון זה מוצר מאוד מתוחכם, זה למעשה שווה ערך למחשב, זה תקשורת, זה צילום, זה מוזיקה, נגלה שעולם האלקטרוניקה הוא מאוד רחב ומאוד מגוון. אבל מה שמאפיין את כל תחום האלקטרוניקה, שהבסיס שלו, שהמוח שלו הוא אחיד לכולם. זאת אומרת שבן אדם שרוצה להתעמק בתחום האלקטרוניקה, מן הסתם יכול להיות שיש לו כיוון חשיבה מסוים, הוא רוצה להגיע לעסוק בתחום מסוים בנושא האלקטרוניקה, אבל הוא יגלה שגם אם הוא עוסק בתחום מסוים, הוא לומד לימודים רחבים שיאפשרו לו גם לגעת ולהגיע למקומות אחרים. קודם כל יש לו אפשרות להשתלב בפיתוח. כל אחת מהחברות שעוסקות בתחום האלקטרוניקה, בין אם זה חברות שמייצרות ציוד אלקטרוני, ולא משנה מה מטרתו, חברות שמייצרות מחשבים, חברות שמייצרות ציוד לתעשייה, בכולם יש איזשהו מוח אלקטרוני. איש אלקטרוניקה יודע איזה רכיבים לבחור, יודע לבנות את האף טיפוס, שבעקבותיו מייצרים את אותו מרכיב, את אותו מעגל בייצור המוני. הוא יודע לכתוב את התוכנה שתפעיל את הכרטיס הזה. הוא יודע גם לכתוב את התוכנה שתכין את המשתמש העתידי באותו מוצר, לכתוב את התוכנה שלו. אני נכנס למפעל תעשייתי, אני רואה שם הרבה מכונות תעשייתיות, אני רואה הרבה תהליכי ייצור, אני רואה רובוטים שונים, אני רואה מנועים, משאבות שמפעילים כל מיני אביזרים. מאחורי כל רובוט, מאחורי כל מכונה, מאחורי כל תהליך ייצור, נמצא איזשהו מחשב, נמצא איזשהו בקר. שאנשים מתחומים טכנולוגיים אחרים יודעים לתפעל אותו, יודעים ללחוץ על הכפתור הנכון, יודעים להגדיר מה הוא צריך לעשות. איש אלקטרוניקה יודע לבנות ולתכנן את הבקר הזה, את המחשב הזה. בוגרי מגמת אלקטרוניקה ברופין. איפה הם היום? אינטל, מוטורולה, איתמר, טבע, סייפן, סלקום, אובג'קט, טלפון, דקסל, ישראל אירוספייס אינדסטרי, בקרה ואוטומציה, נטפים, חברת החשמל.